התערבתי, זה היה מחלק את העיניים. הבעיה אני יכול להתערב, אבל כאילו, אני רציתי להגיד לו את השני, אני לא יכול לעשות בכלל. אני יכול לבקש בשבילך. זה השומר. אני גם יכולה לדבר עם מייסר, ואני דחיתי עד עכשיו לשיחה עם מייסר. כי רציתי לעשות את זה לבד, או שאני אעשה את זה פשוט דרך האוניברסיטה, זהו. התחלתי לשלם, אבל בטח שאני. לא, אני עדיין אשלם, כי התשלום על הביטוח. עכשיו יש כאלה שרוצים יותר, ואז גם עושים את זה קופה. כמו כל הבית-חולים יש אותו את התשלום. ושילמת קצת ביוקר, אף פעם לא תגדל את הילד מבולבל. אני אוהב את הזיפים שעל פניך, את החופש בעיניך. הזיפים שעל פניך. אבל אחרי שחזרתי מפה, שדעת אני צפת. אני יודעת ללטף, לא מתכופפת, נראה לי שאתה רוצה ללמוד את הכבישים. במתח, לא נבהל ולא בורח, נוסעים לשכוח, גאים לברוח, לפחד בכוח, ירחח בחלון מאחור, כששתקת ראית גיבור, עם ערך חיים תחיה, תראה אותי, אתה נהיה דומה, אני אוהב שנגיע אליי. יאללה, בואו נעשה מקדונלדס. לא, אבל אני קוצץ. נראה לך? לא מביאה כלום. נראה לך מקדונלדס? הנה חיילי צה"ל. חללי? בן מה זה? לא להגיד חיילי צה"ל. חינוך. למה היה לה שרוך? על יחידות אם אין לה יש פה, שרוך כל מיני ולא יחידות. חינוך. יש לה שרוך לבן, אני הייתי אעזור.